אז בוכים בבכית באיזשהו שלב? לא. אני בוכה בדברים אחרים, יותר בנאליים. אני בוכה ברומנטיקה. לא מכאבים. כאבים כאלה רגשיים. וזה לא כאב רגשי? זה כאב פיזי. למה? אתה חושב שאני אמור קרויסה גיבר מתתוף הסריבה? אוי, אימא לי. איפה אימא? אימא שלי כבר שכחה אותי. זה לא שכחה, מה את מדברת? אז את אחרת נזכרת בה? שבוע ראיתי תמונה שלה, התחלתי לבכות. למה? לא יודעת, פתאום חשבתי את זה, למה? אתה לא יודע שרוצים תמיד אימא? אימא, אז מי יטפל בי? יש לך בעיה, זה הבעיה שלך. אני עשיתי ילדים בגיל צעיר, אתה לא עושה. הכל לפניי. אורון כבר זקן, הוא בן 31. אני בגיל 34, כבר היו לי חמישה ילדים. את לא נורמלית, זה פשוט שערוריה. למה? בגיל 34, חמישה ילדים, זה טירוף. יאללה, תומר, לך הביתה כבר נודניק. מספיק, כבר די.